מזה. ככה זה לא עבה? עכשיו אנחנו בעשיית הקובה. אנחנו עושים קובה שישמש אותנו לשלושת המרקים, למרק בליה, מרק בלד ומרק סלק. זה במיוחד. הרעיון של הקובה שזה יהיה דק, אבל יחד עם זה שזה לא יקרה. אנחנו נשים מהתערובת של הבשר, וברגע שהמרקים יהיו מוכנים, אנחנו נזרוק את זה למרק. זה צריך להיות בישול של משהו כמו 20 דקות, ואז הקובה מוכנה. את עושה עיגול אמרתי. שככה. לא, בזה את עושה עיגול. אז בסופו של דבר יש ממש מעט בשר בפנים. ברור. לא. זה לא... תעשי גדולה. כן, לא. זה לא זה מתנפח. מאכל בשרי. כן, זה מתנפח. אם הייתי עושה את זה ככה, הייתי מוסיפה עוד קצת מים. עוד קצת סולת. כן, זה נראה לי שזה יותר די רך. זה טוב שזה רך. יש פה עבודת כפיים למופת. במקרה כזה שזה רך, אז אנחנו לא צריכים לקחת לפעמים זה פחות רך, אז אנחנו נעזרים עם מים עם הקערה. במקרה זה רך, אז אין צורך, זה מסתדר. זה לא נפתח פשוט? לא, לא, בשום אופן. אם מצאנו במים רותחים, במרק רותח. אני במקביל מוציאה כאן את הדלק כדי לפנות מקום לקובות. נראה לי צריך עוד סולת. עוד בצק, אספק. כי נשאר בשר. נראה לי שנשאר בשר. לא נורא. בסדר, אז אפשר לשים את זה. יכול להכניס את הבשר בתוך המרק. בתוך קציצות, זה תמיד שנשאר אני שמה. וזה מה זה טעים? טוב, הצליח לנו, לא חשבתי שיצליח. אבל הצליח. יפה לך. נכון? מאוד, כל הכבוד. זהו, סוף ידיים. הבנו את הפלסטין. וואה, זה אני לא ידעתי. ולא מחזירה את זה? בסוף מחזירה את זה?